עוזרות לבעלים ללמוד תורה? שירו לשם כי גאו גאסוס ורחבו מהוויה, אז גם אנחנו נקבל שכר ודאי פי 500. אז לכן, ותצאנה כל אנשים אחריה בתופים ובמחולות. וזה נאמר לסוסתי ברכבי פרעות עם איתי חייתי. אתה רואה לעצמכם אחד אומר לאשתו, סוסתי ברכבי פרעות עם איתי חייתי. אתה ממש כמו סוס אשתי. אתה שם מקבל זוגיה, לא? מה זה? סוסתי ברכבי פרעות עם איתי חייתי אומר לאשתו, את ידעי לך בדיוק כמו שהסוס במצרים קיבל עונש? את תקבלי שכר בגלל שאת רעייתי ואת עוזרת לי ללמוד תורה. עכשיו תבינו מה זה שכר של מישהו נטפל לעושה מצווה. עושים מצווה, אתה משתתף, אתה עוזר, אתה נותן מעצמך. בידיים שלך, בגוף שלך, בממון שלך, זה לא משנה במה. עשית? אח שלי, איך אומרים ברחוב, צפה פגיעה? כמו שיש צפה פגיעה, יש צפה שכר. ודע, מתן שכרן שצדיקים לעתיד לבוא. שאנחנו יכולים צפך היום לעשותם. היום לעשותם, מחר לקבל שכרה. יש שכרה לפעולותך. נכון שיצר הרע משלם במזומן? יצר הרע הוא עשיר. אומר לך, אם אתה בא איתי היום, אתה תהנה. ואללה, אתה הולך להנה. יצר הטוב יש לו צ'קים תחויים. מה? מה עם השכר? הייתי למדתי תורה היום, נו מה? עתיד לבוא, עתיד לבוא. מתן שכרן שצדיקים, עתיד לבוא. עתיד לבוא. די! עתיד לבוא. איך אמר דוד המלך? תהייתי כיסא עובד. אתה יודע למה תהייתי כיסא עובד? בקש עבדך. יצר חם שלם בקש. אז מה אתה רוצה שאני אעשה? יצר טוב כל הזמן, נותן לי צ'קים תחויים. אתה יודע, פעם היה מישהו, איזה פרסי אחד, הוא נתן למישהו צ'ק. אז הוא רואה שהוא כותב מאחורה תפילת הדרך. אז הוא אומר, למה כתב תפילת הדרך? הוא אומר, שילך בשלום, שיחזור בשלום.